זוכרים שסיפרתי לכם על שלומי שיש לו חנות סיטונאית בשוק בפתח תקווה, כמה הוא נדיב, כמה הוא נותן לי דברים כשאני בא לקנות סיגריות. אז בפעם האחרונה הוא נתן לי בין היתר את האננס הזה שהוא יפהפה. אני אוהב לאכול אננס בכל הצורות, טרי, בקופסת שימורים, ואני אוהב גם שהוא מאתר לי את הבית שלי. תודה לשם.